שלום לכולם וברוכים הבאים, איזה כיף שחזרתם אלינו. היום אנחנו הולכים לעשות כוס צנטרופגלית. מה זה צנטרופגלי? במשפט אחד. צנטרופגלי זה אומר מתרחק במרכז, בלטינית. זה אומר ברגע שאנחנו נמצאים באיזשהו עיגול, ברגע שיש איזושהי תנועה של עיגול, יש כוח שאומר שאנחנו מתרחקים מהמרכז של העיגול. אם לדוגמה אנחנו נמצאים על קרוסלה ונמצאים בתנועה עיגולית, ברגע שאני יושב על הקרוסלה אני נדחק אל הספסל בגלל התנועה העיגולית הזאת. אנחנו ננסה היום ביחד להכין כוס צנטרופגלית, צעצוע מגניב שאפשר לשחק איתו שעות. מה שאנחנו צריכים בשביל הצעצוע שלנו זה כוס חד פעמית, מנייר, חוט, אוקיי? חוט ככה יפה, מצמר, מכובד, ומספריים. 3 דברים. אנחנו לוקחים את הכוס וגוזרים 2 גזירות, יוצרים 2 חורים, חור אחד בצד אחד ובחור השני מקביל אליו. אני גוזר מצד אחד, גוזר מהצד השני, יפה. נהיה לי בעצם חורים, גם פה וגם בצד הזה. מה שאני עושה עכשיו, אני לוקח חתיכה של החוט, חתיכה מהחוט, חתיכה ככה גדולה ויפה, גוזר חתיכה מהחוט, ומה שאני אעשה, אני פשוט אקשור את החוט אל דפנות הכוס. שימו לב, אני לוקח את החוט, קושר לדופן אחת, ולאחר מכן את הקצה השני של החוט אני קושר לצד השני. עכשיו קורה הקסם. אז שימו לב, מה שקורה ברגע שאני אכניס אל תוך הכוס הזאת גולה, בואו רגע ניקח גולה מפה. ברגע שאני מכניס לתוך הכוס הזאת אבנים קטנות או גולות, אם אני אנסה להפוך את הכוס לאט לאט, מה שיקרה זה שהאבנים שנמצאים בתוך הכוס יימשכו למרכז כדור הארץ בעקבות כוח המשיכה, והם פשוט ייפלו. הופה. אבל ברגע שאני אקח את הכוס ואני אסובב אותה, שימו לב, אני אסובב אותה בצורה כזאת, זוכרים? האבנים מתרחקות מהמרכז, הן מנסות לברוח מהיד שלי. ואני אסובב, הופה, אני אסובב את זה, 1, 2, 3, האבנים לא נופלות, הן לא נופלות למטה, הן ממשיכות וממשיכות להישאר בתוך הכוס, וככה עוד ועוד ועוד. בואו נראה כמה זמן אתם יכולים לסובב דברים בתוך הכוס, בואו נראה אם אתם יכולים לשים מים בתוך הכוס ולגרום להם לא להישפך. זה היה הכוס הצנטרופגלית. חכו לפעם הבאה, הולך להיות ניסוי מדהים גם בפעם הבאה. להתראות!